אל תיפלו ברשת, הטיפ היומי לגלישה בטוחה. שמעתם את הקטעים האחרונים שאלו בפורום מוזיקה ישראלית? חבל לכם על הזמן. אני לא מחמיצה כלום בפורום הזה, בכלל. פורומים זה דבר מדהים, אם רק זוכרים לשמור על הכללים. תארו לכם שאתם בדיוק מתייעצים איפה ההופעה הבאה של קובי פרץ או משה פרץ, כשפתאום עולה מולכם ברשת חבר חדש שאתם לא מכירים. אתם קצת מדברים, מסתבר שיש לכם כמה תחביבים משותפים. הוא מציע שאולי תיפגשו. תתעוררו! לעולם לא נפגשים עם אנשים זרים שהכרתם ברשת, כי אתם לא באמת יודעים מי מסתתר בצד השני. אז אל תשכחו, בזמן שאתם גולשים, לעולם לא נפגשים עם אנשים זרים שהכרתם ברשת. דברו עם ההורים, הם כבר ידעו מה עושים. אל תיפלו ברשת, תהיו יותר חכמים מהאינטרנט. לפרטים נוספים, היכנסו עכשיו לאתר ערוץ הילדים.